טוב, אז בואו נעבוד על הקורות חיים של מילי. בואו נפתח את הקובץ. אז זה כבר משהו שעבדנו עליו בעבר. אז קודם כל יש פה, נראה שיש פה רווחים, אבל לא, אין פה. קורות חיים, בודק את תוכנה. תואר ראשון, BA יש לך? BA בהנדסת תוכנה, מדעי מחשב. מדעי מחשב בר אילן מצטיינת? לא. מה זה? 80. בסדר. SQL, Quality Center, QTP, כמובן לא נשכח את Load Runner, אבל QC זה Quality Center, אבל את גם יודעת לתכנת. אז רק שנייה, בוא, אני רק רוצה להפריד בין כלי הבדיקות לבין כל השאר. אז SQL, C-Sharp גם למדת אצלנו, ואת, טוב, זה הכל, זה מספיק. טוב, אז כאן זה שורה מיותרת, פרטים אישיים, זה באנגלית. בסדר, פרטים אישיים, שם מילי זילבר, כתובת אלקנה, מילי זילבר ג'ימל, טלפון נייד, שורה מיותרת, ונשמור. שם הקובץ זה מילי נקודה זילבר סיבי דוק, ניסיון, 2007, אנחנו היום ב-2008. זה מאוד חמור. 2008. בודקת תוכנה, סטארט-אפ בתחום הרשתות החברתיות בתל אביב. דבר ראשון שאני רוצה שיופיע זה דווקא זה, בעצם מה העבודה כוללת. פה יש רווח מרווחים מיותרים, אוקיי. העבודה כוללת כתיבת מסמכים, אז לא העבודה כוללת. קודם כל האחריות. האחריות על בדיקות, על בדיקת מערכות, כן? מערכות ה... כולל כתיבת מסמכי דרישות, כתיבת תוכניות ותסריטי תוכניות ותסריטי בדיקה, SSTP ו-STD. ביצוע הבדיקה, זה נקרא הרצת בדיקות, הרצת בדיקות, מציאת תקלות, דיווח ודיונים חברי צוות הבדיקות והפיתוח. את גם התעסקת בהדרכות, הדרכת בודקים חדשים. ודיונים, אז דיווח, דיונים עם חברי צוות הבדיקות והפיתוח, והדרכת בודקים חדשים. סביבות העבודה, חנות XP, זה לא כזה מעניין חנות XP, סביבות הם Quality Center, SQL Server, SQL Server, QTP ו-Load Runner. מערכות עליהן אני עובדת. מערכת לימודים, בלי מרחוק, מערכת לימודים. מערכת לימודים בתצורת שרת לקוח המאפשרת כולל מערכת הקלטות, נגן, מערכת הורדת והעלאת הקלטות.
מהשרת ולשמור מערכות עליהן אני עובדת, הייתי אפילו שם את זה פה בהמשך. אולי לא. סביבות עבודה, אבל הייתי שם בבולד. אחריות על. סביבות עבודה, מערכת לימודים בתצורת. מערכת לימודי תצורת שרת לקוח. שרת לקוח, בולד. מערכת הקלטות נגן, מערכת הורדת והעלאת הקלטות, מערכת מבחנים, מערכת מבחנים המאפשרת, לא צריך, מערכת מבחנים אוטונומית. מערכת מבחנים אוטונומית בתצורת ווב. מערכת בדיקות תוכנה. הכוללת. פורומים, מערכת פורומים, מערכת דירוגים, נושא כתיבת, מערכת דירוגים ודיווחים. יפה מאוד. יופי, מפתחת תוכנה בוויזטק פתרונות בוויזטק. אחראית על עיצוב הממשקים עבור חברות כבלים, נקודה. אחראית על טיפול בבסיסי נתונים בשפת SQL. באיזה שפה תכנתת בוויזטק? קובול? לא זוכרת כלום, את חייבת להיזכר בעוד קצת. פיתוח בסביבת קובול. ומאיזה מסד נתונים? את צריכה להיזכר פה בעוד דברים, כי זה ממש טוב. זה שעבד בתור מפתחת תוכנה, זה ממש טוב. סטארט-אפ זה טוב, רשתות חברתיות זה טוב.